של... מריץ אוויר. מריץ אוויר. ואחרי כל זה פה יש לי N כפול I, N זה מספר הקריכות שיש לי פה, זה גם יהיה נתון, לא קראתי את זה. N מספר הקריכות. I. אבי נכנס לתוכן. אבי, שלח בזה את זה לקבוצה. נשמע גם. נשמע עכשיו, מה לקבוצה? נשמע עכשיו. כבר לא יודע מה לעזור. נגיד, N אחד. הוא ייתן לכם את זה. נגיד, זה 30 סנטימטר. אני צריך להפוך את זה למטרים. 30 חלקי 100. 0.3. 30 כפול 10 מינוס 2. בסדר? N2, אותו דבר. אם אני רושם לו 0.03, בסדר, לא? כן. N3, זה פה יהיה. מה הוא, 25? לא, מספר, נתתי פה מספרים, אני חושב יותר משהו אחר. N3, אם זה 30, אז בואו נגיד שזה 20. 20 כפול 10 מינוס 2. צלב גם? כן. אז יש לי תאיל. מה החריץ האוויר? מה זה מיו 0? זה נתון קבוע. במחשב הוא 4 כפול פאי כפול 10. מה זה מיו? מיו זה אמור להיות נתון. יחסי, הוא יחסי. מחשבו על מה? יחסי למיו 0. התנגדות החומר. התנגדות החומר ביחס ל... ו-A שזה חתך. כן. שטח חתך, אם לא טוב, הוא גם נתן בתרגיל האחרון, וזה גם הוא ייתן. נכון, נתן את זה, נכון? שטח חתך, תראה, הם חייבים לתת את הדברים האלה, אחרי אתם חייבים מה יחדים. לא. מה, לפעמים אתה צריך לחפש את זה. מה, שאתה חתך? יש לי פה תרגילים קצת... יש לך תרגילים שאין לך. אתה צריך למצוא את זה. יכול להביא לך... למצוא את זה לבד. יכול להביא לך גם תאל. לא אסתכל. וזה לא יכולתי לקחת את זה. זה פה, מרחק הזה 60, פה זה 40, צריך לעשות. 60 פחות 40. רגע, נראה. מרחק הזה שזה 40. אוקיי. אוקיי? כאן צריך לדעת, הממוצע שלו. את הממוצע שלו? הממוצע שלו, אתה רוצה לדעת רק מה שעובר כאן. באמצע. אתה רוצה כמה יש פה, מחלק את זה בשתיים. לא יודע את האורך הזה. אתה יודע גם פה, אתה יודע גם פה. זה קצת ארוך. אבל הבנתי שהוא לא ייתן דבר כזה. לכן נמפסתי איזה משהו שלא מצאתי פה למען האמת. זה מבאסתי. זה רק איזה כל הזמן? לא, זה לא. אתה רוצה לצלם את זה? איך אתה צלם? לא, צלפון, לא מה. אתה מצלם? איך מצליח לעשות את זה? צלם, צלם, תשלח לקבוצה. אתם רוצים לצלם? רוצים לצלם או לא? מה עם U אוויר? אפס, אתה לא צריך? A את החריץ אוויר, אתה לא אומר? מה? L של חריץ אוויר. אתה לא נותן? בטח, בטח שצריך. נו, אז תרשום. A יש לך L, L 0, 0 נקודה נגיד 2 מילימטר, צריך להפוך את זה למטר, נכון? 0 נקודה 0, מה? 0 נקודה 0, מינוס 4, לא? מינוס 3, מינוס 4, מינוס 4, מינוס 4, גם מילימטר, מינוס 6, סנטימטר זה 10, ומינוס סנטימטר זה 100? למה לא מינוס 3? אז 3, 3. מינוס 4. מינוס 4. מילימטר לסנטימטר. זה 0.2. מילימטר לסנטימטר זה 10, נכון? מסנטימטר למטר זה 100. לא, אם זה 2 זה מינוס 4, זה 0.2, בסדר. בסדר? מה שבריבוע אתה עושה חלקי 100 בריבוע, נכון? תראו, איך אני מגיע לזה? נגיד סנטימטר, יש לי פה 1 סנטימטר, צריך להפוך את זה למטר, איך הוא יגיע למטר? 1 חלקי 100.
סנטימטר למטר זה 100, נכון? 1 חלקי 100, כן. כפול 10 ו-2, סתיב? רוחב מה? גם כן 10 ו-2. כמה זה ביחד? בריבוע. 4. כפול זה מינוס 4. בסדר? עכשיו רציתי לפתור, נראה לי שיש את הכל. אז אני צריך ככה. UR. UR יהיה נתון. תגיד אלה. UR, כמה? 3 עוד. UR 0, אנחנו יודעים כמה. כן, הוא נתון קבוע. 56 נקודה משהו, כמה זה גילה? אני לא זוכר. אוקיי, אז ככה. R, M1, שווה ל-R, M2, זה שווה למה? 30 כפול 10, מינוס 2, זה L. אוקיי, מי הוא 0? L הזה ו-L זה אותו דבר. כן, אבל... מי הוא 0? יש לך שם תחריץ אוויר. כפול 3,000? מה? יש לך שם תחריץ אוויר. מה אגב? אתה צריך להפ... זה RM ו-RM1 ו-RM2 זה לא אותו דבר. לא צריך לדבר, יש לך תחריץ אוויר. בגלל שהוא קטן מאוד, מתעלמים. נו, אבל בח... הוא 0.0 עד 100 מטר. נו. אפשר להתעלם לו. אפשר להתעלם לו. כפול מה? 1.25. אל, מה זה A? 10.6. A זה 20 כפול. הלאה. RL, נקרא לזה? 3. 3. אתה לא זה מצייר את המעגל החשמלי שלו? עוד מעט, שנסיים. כמה זה יוצא פה? RL 3 כמה זה? לא רשמתי? 20 10 מינוס 2 תעשה מאוד נחלה גם, למי הוא יפה? למה אתה עושה? למה אתה לא עושה? זה אותו A כמו צלם מירוי, עובר משם לפה אתה עושה גם מגנטי? RM3 במקום N3 אין זה האורך, RM3 זה התנגדות מגנטית בסדר, זה התנגדות כמה את זה? תעשו אותם. אני לא תתעצן, נו מה שלך, אחי. די, די, לידו, די. הנה, אתה מעט על המחשבון פה. אני לא יודע מה שם, אני כותר. באמת, יסי, אתה עושה... אתם מאמינים על הטרומטר של השיעור. אתה מבינת. איפה אני עושה פה מי הוא ארנו? תעשה 4 פי כפול 10 בחזקת 7. מינוס 7. טוב, אני מעניין אותי לדעת. איך עושים עם המחשבון הזה פה? נועם, איך עושים מ-U0 פה? תעשה שיפט. שיפט 0? פה. איך עושים? איפה? מה זה? שיפט 7, נכון? שיפט 7, 5-2. ואז 1. בין השם U0, 5. כפול 3,000 כפול 20 39.788 למה אני לא מבין אותה? כמה צריך הראשון? 39.788 כפול 10 בשלישית. יצא לי ככה, מה? 39,000, בסדר, לא הגיוני. כן, השני זה 26.525. למה מינוס 3? כפול 10 בשלישית. לא במינוס 3. בשלוש. למה? 26,000. יצא לי ככה. כי זה מספר מפלצתי. 39,000, הצעות או הצעות, אלא מה? אה, בסדר. זה פה? רגע, אני אשור עושה את זה. שבעים ותשע, נקודה חמש, שבע, שבע.
79. נקודה 5, 7, 7, 10 בשלישית. הגיוני הוא הכי גבוה אדם. עכשיו אני עושה מעגל. קריחות, לא אמרתי מספר קריחות. מה מספר קריחות? זריקו לי מספר. 300. 600. 300? כן. 300. זרם? 2. 2. אז המעגל שלי הוא כזה. תרשום. RM1. RM2. RM0. RM3. מקור מתח שם. תראה, אני ציירתי את זה עוד לפני שהוא בכלל חישב. זה פשוט, זה לא מסובך להגיע לזה. תראה, בדיוק אותו דבר. תרשום 150 ה-N כפול I זה 150. למה? איך אני מגיע להגיד? תראה, אתה לא רואה את זה? יש לך את ההתנגדות של צד שמאל? זה המרכז. איפה הסליל? באמצע גם. לא, כמו שהסליל זה הבטריה. זה היה כאילו. בסדר? כמה אין? אין כפול אין. נכון. בסדר? אז אני יודע מה המתח פה. 150. יש לך פה 300. כפול 0.1. איך אתה שער 2 שער? מה? אתה יכול לשים אותו פה, פה, אבל אתה צריך להבין שזה R2, זה אותו דבר. זה אותו דבר. זה וזה אותו דבר. גם נתון לך פה. הוא מקביל לשתי החבר'ה הם שם. בסדר, אתה רואה? בטור לב. שכונה, איזה קלטי, מעגל. כן. אני והם מגביל אותו עם זה במעגל. לא, כן, אף פעם. אף פעם הוא לא הסביר עם המעגל. אמרת, אבל ניתן לי. הוא הביא, אבל לא בדרך כזאת. לא, הוא אף פעם לא יצייר את המעגל הזה על... עכשיו תקשיבו רגע. בוא נרשום שקיע את הנתונים שלנו ותראו מה שיעשה. אה, רגע, תעשה את הציור של... כמה זה יוצא? של ה... איך קוראים? לא, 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 כמו זרם שהולך. השטף. קילו? אה, פי. הפי, פי. אין רים, נכון? הוא הולך ככה, מתפצל לשתיים. כאן זה. כמו זרם. 79, נקודה, בדיוק. 577. אתה רואה שזה וזה בטור, כאילו. אין רים. אתה יודע שאני 50... ארן שתיים, אם הוא בטור, מקביל ל... RM 26.2 n כפול i חלקי rm. אז כאילו אתה עושה את ה-150 חלקי rm, מוצא את ה-fi שמה. 150 חלקי rm 3 מוצא את ה-m. נכון? בדרך כלל שואלים, לא יודע, לא יודע מה אמרת. בדרך כלל שואלים, מה השטר? צי, תגדו את תלוב שקולה, שואלים דבר כזה, ושואלים גם מה השטר. אז שקולה אין לי בעיה. מה השטר גם אין לי בעיה, תראו מה אני עושה שטר. קודם כל שקולה, אתה רוצה. 150 חלקי RM1. ב-X, למה? בדיוק, כל השטפים. מה, יותר קל 150 חלקי זה, 150 חלקי זה, 150 חלקי זה. ב-X, לא שווה. 150 לחלק ל-26.5. 26.5. 10. 26.5. 10. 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 ועוד 1 חלקי 39.788 קילו. יש לך את RM0. כמה זה יוצא? זה השטף שלי, מה שאני קיבל. אל תשכחו, זה שטף. RM0, אתה לא מכניס טוב? זה בעצם... ה-VX. שטף. RM0, אתה לא מכניס? גם נגד. RM0, אתה לא מכניס? הכנסתי הכל. לא הכנסתי את זה, סליחה. סליחה, פה זה יהיה לי... עוד... 1 חלקי 79. זה פה, ועוד. 79.5. ביחד, נכון? אתה עושה את זה? כבר נזכילו כי את ה-10 בשלישית. כפול 10 בשלישית, כפול 10 בשלישית. עכשיו מה אני אקבל? מה שאני אקבל פה, מה שאני אקבל פה, אני אחלק בזה, לשיטה שנמצא פה. מה? שטף. נמצא פה, בצד הזה.
אבל לא יותר קל לעשות את הטלפון לא יותר קל לעשות את זה רגיל, מה? איך שאתה רוצה? אי אפשר לעשות 150 חלקי RM1, 150 חלקי RM3, 150 חלקי RM2 ועוד, כי 150 זה N כפול I. מה הקשר 150 חלקי RM3? לא עדיף למצוא את ה-RM total. יש לך נוסחה. לא עדיף למצוא את ה-RM total וזהו. הפי שווה ל-N כפול I חלקי RM. נועם, למה אתה לא רוצה... RM total. RM total תמצא, מה אתה? לא את זה. זה משנה. זה משנה מאוד, אתה לא יכול לעשות ככה. אז תעשה RM total, מה הבעיה? נו כן, נו. זה יהיה רק מה שיוצא מכאן, זה ייתן לך את הפי. לא זה קשור מה שאמרת עכשיו. נו, אז תעשה את זה לפי RM total. תעשה מימה, הכי קל. אבל לא יודע. או לעשות זרמים. תעשה רגיל, RM total. אבל זה גם היה, תעשה. למה? אבל המתח ה-150 שיושב לי שם, הוא לא יושב גם על RM1? כי הוא מקביל? מה? המתח על RM1, על RM3. זה לא אותו מתח שיושב על RM1? כי הם מקבילים? לא. RM1 ו-RM3 זה מקביל. למה מקביל? 0.42? ככה? הנה. כך. RM1 ו-RM3 הם לא מקביל. בטור. ברור שמקביל. מה יש לך? לא, RM1 ו-RM2 ו-RM0 הוא מקבילים. הם בטור להו. שלושתם מקבילים אחד לשני. לא נכון. שתי הקיצוניים מקבילים והם בטור לאמצעי. שתי הקיצוניים? איזה צד?